שאלה א', האם מה שנהג הרב ציודה לומר הלל בברכה בליל יום עצמאות, לאחר מלחמת ששת הימים, הייתה דעתו הפנימית שלו, אלא שחיכה שהרב הראשי יורה כן, או שהוא סבר בעומק סברתו האישית, שלא לומר הלל בלילה, ורק כיבד את החלטת הרב הראשי, והורה לומר. אני לא יודע. הדברים כתובים לא ברורים בנידון. צריך לשאול תלמידים קרובים אליו, גדולי התלמידים, מה הם אומרים. לגופו של עניין, לומר הלל בליל יום עצמאות, או בליל כ"ח תשרי, או בליל כ"ח תשרי, זה חידוש. באופן פשוט, כל החגים, הכל, אומרים הלל ביום, ולא בלילה, חוץ מפסח. אבל פסח, יש לימוד מיוחד, זה חידוש. וחידוש, אין לך אלא חידושו. אפשר ללמוד מפסח לדברים אחרים. לכן באופן פשוט, לא צריך לומר הלל בלילה, אף על פי שיש תלמידי חכמים שאמרו כן לומר, אבל די לנו ללכת על פי דרך המלך. במיוחד שלומר הלל ביום עצמאות עצמו, זה גם חידוש. אבל זה חידוש מבוסס. כי כתוב בגמרא, שפסחים לא זוכר קי"ח, שכשיש נס, אומרים הלל. אבל שם מדובר על הלל באותו מאורע, ולא הלל קבוע כל השנים. בשביל הלל קבוע כל השנים, צריך החלטת בדי. טוב, אני מבין שבית הדין החליט. אבל אבל לנו, איך אומרים, לא להוסיף. מה שהחליטו, החליטו, ולא להוסיף על זה. מה ששנה אחת, אם אכן, רבינו אמר בלילה, כנראה זה משום כבודו של הרב גורן, שככה הורה לעשות. אבל זה לא דין. יש על זה דיון בספר פסקי רבינו 189, וכמובן, כדרכי בקודש, בדרכי בקודש, אני לא זוכר מה כתוב שם. לא נורא שאני לא זוכר. הלאה. אז יכול להיות שמשום כבודו הוא החליט אותה שנה לומר על הלאה. שאלה הבאה. איך יכול להיות שפורסם על ידי מכון סטטיסטי מימן שמספר הפגיעות המיניות בילדים בתוך המשפחה גדול פי 1.6 במגזר הדתי מאשר במגזר, מאשר חילונים?
אצל חרדים פי 2.2. האם זה קשור לחוסר הבריאות המינית הנובעת מהרחקות בין המינים? לא. זה לא קשור. זה הסיבה ידועה היא אחרת, כפי ששמעתי ממרכז הסיוע לנשים דתיות. שאצל הדתיים לא מדווחים. למה לא מדווחים? למה לא מדווחים? בגלל לשון הרע. אסור לספר לשון הרע. לכן לא מדווחים. וכמובן זו טעות. כי לשון הרע לתועלת, הידוע, מותר. וזה לתועלת. להציל אותו, להציל אותו ילד, להציל ילדים אחרים. כי מי שעושה את זה, על פי רוב, ממשיך. ממשיך אצל אותו ילד, ממשיך אצל ילדים אחרים. אוי ואבוי ואבוי. אבל הם אומרים לא לדבר. יסתדרו, יתקנו, יהיה בסדר. אבל זה לא ככה. זה לא יוצא בסדר. ממשיכים וממשיכים. כנראה אצל החרדים עוד יותר נזהרים לא לדבר על לשון הרע, אבל בי, שזה טעות. במקרה הזה חייבים מדין לא תעמוד על דם רעך, וכן הלאה וכן הלאה. אסור לשתוק. הבעיה, השאלה הראשית היא, אבל למה בכלל זה קורה אצל הדתיים? איפה הקדושה של הדתיים? איפה יראת השמיים של הדתיים? לא שואל למה זה קורה פי כך וכך. אבל למה בכלל זה קורה? זאת השאלה הכבדה. והתשובה היא פשוטה מאוד. יצר הרע. גם לדתיים, גם לחילוניים, יש יצר רע. בעיה גדולה מאוד, אבל אין מה לעשות. יש יצר. יצר להתגבר על היצר. זה מלחמה. ולא תמיד מתגברים על היצר. מה נעשה? אדם לומד תורה, זה לא תמיד מספיק. כדי להתגבר על היצר. בשביל זה צריך הרבה תיקון מידות וכו' וכו'. אגב, רוב הפגיעות מהסוג הזה הן בתוך המשפחה. גם אני אדל. ראיתי הרבה מקרים שהיו דברים כאלה, ואמרתי בבקשה,
אמרתי למשפחה, תדווחו למשטרה היום. ולא דיווחו. הוא אמר, הוא לא יעשה יותר, בלה בלה בלה. וזה לא היה ככה. המשיך והמשיך והמשיך. עד שזה התפוצץ. אבל שזה התפוצץ, כבר היה נזק גדול מאוד. יחניתו את השפעה. לא צריך בדבר הזה רחמים. לפעמים שכחתי לומר. מרחמים על המשפחה. יהיה ביזיון למשפחה. המשפחה מה יש שמה? היא לא עשתה כלום. יהיה לה ביזיון. אז אולי בגלל זה אסור לספר. נכון, יהיה לה ביזיון למשפחה. זה מאוד מכאיב. אבל קודם אנחנו דואגים ל, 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 לילדים. מה אפשר לעשות? ו... על מה דיברנו? כבר שכחתי. לכן צריך לרוץ ולדווח. אגב, אם מי שיודע על זה הוא איש בעל תפקיד, הוא לא מדווח, אני יודע מה, מורה, משהו כזה, פסיכולוג, הוא יכול לשבת בבית הסוהר כמה שנים. חצי שנה, חצי שנה. יכול לשבת חצי שנה בבית הסוהר. לזכור. אבל לא צריך לחמול על המשפחה. הם לא אשמים, אבל מה נעשה? גם הילדים שעלולים להיפגע, הם לא אשמים. מה נעשה? מה נעשה? עצוב מאוד. הרב ישי, שאלה. אני אספר סיפור אחר כך שאל שאלה. פעם שאלה אותי בחורה. אמרה לי, אני מתחתנת, והדוד שלי הוא וכולו שנים. אז אני לא רוצה שאבוא לחתונה. אבל ההורים שלי אומרים, לא, אז חייבים להביא אותו. הוא תלמיד חכם. הוא תלמיד חכם. אמרתי, יש רעיון. אם הם לוחצים, תזמינו אותו לחתונה. ותחת החופה, תזמינו אותו כמובן לומר ברכה. וכשהוא יבוא לומר ברכה, החתן יגיד, קהל יקר, רציתי לספר לכם משהו על האדם הזה. האדם הזה, הוא עשה לרוסתי כך וכך וכך וכך. ויספר לכולם. ואחר כך, יבעט בו ויפיל אותו. זה מה שמגיע לו. ולכן אם לא מזמינים אותו, הוא יוצא בזול. מה זה פה? כן, אפשר לשאול שאלה כואבת. כן, בבקשה. הרב, זה לא מחלת נפש? זה לא פגיעה מינית? זה לא מחלה נפשית, זה נובע ממחלה נפשית. שואל האם, אני שואל. אם זה לא מחלה נפשית. לא. זה
זה לא מחלה נפשית. אדם עדיין יש לו בחירה חופשית בדבר הזה. זה לא נכון. אם הוא רוצה, הוא יכול להתגבר. לא רוצה להתגבר, זה בעיה שלו. יכול להתגבר. בוודאי שהאדם הזה הוא לא נורמלי. אבל השאלה מה קורה עם מחלה נפשית? האם זה מחלה נפשית במובן שאין לו שליטה? או זה מחלה נפשית במובן שהוא לא יכול להתגבר? זאת השאלה. שהוא לא נורמלי, בוודאי הוא לא נורמלי. אבל עדיין יש לו בחירה חופשית. ולכן הוא אחראי. בוודאי. אדם שהוא חולה נפש, הוא פתור. כאילו מרוצח הוא פתור. כמו שחזל אומרים. האדם ההוא, ההוא. ואם הוא חולה נפש, משוגע, שוטה, הוא לא ההוא. הוא לא הוא. הוא אדם אחר. אבל פה זה לא ככה. יש בספר חוכמת אדם. של בעל חיי אדם. בנשמת אדם, בערות. הוא מספר שבצבא של נפוליאון, כשכבש את רוסיה, הייתה אישה רוסית, כן? והיא הייתה מזנה, הולכת בבגדים, ומזנה עם חיילי נפוליאון. היא עם היא אסורה לבעלה או לא. כי היא מחולת נפש. היא לא אסורה. אם היא לא חולת נפש, אם היא לא חולת נפש, היא אסורה. אם היא חולת נפש, היא לא אסורה. הוא אומר, לא, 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 סתם תירוצי. היא לא חולת נפש. היא עושה את זה מרצונה החופשית. אבל פי שכמובן, היא לא נורמלית, אבל זה לא חולה נפש במובן הזה שהיא אפשר להתגבר. אפשר להתגבר. הלאה, שאלה הבאה. האם יש ערך כל כשל עצמו ללמוד את שושלת חכמי אשכנז בימי הביניים ובמאות האחרונות, ובו ניכתב את ספר, מי התלמיד של מי, איפה למדו, ובערך באיזה שנים, או שזה רק להוסיף את הנסתור. כמובן, זה לא כמו לימוד תורה, אבל יש לזה ערך, כי תמיד הסיפורים האלה הם בלולים ביראת שמיים. הם לא סתם סיפורים. ולכן, זה אפשר לי, יש לזה ערך. כמובן, לא כמו הערך של לימוד תורה ברור, אבל יש לזה ערך. אפשר לקרוא. לאו דווקא חכמי אשכנז. כן, יש לזה ערך, לא כמו לימוד תורה. אבל יש לזה ערך. סיפורי צדיקים. הרי אנחנו רואים שתמיד גדולי עולם סיפרו סיפורים, סיפורי צדיקים. כמובן, לא רק חכמי אשכנז, גם חכמי ספרד. וכמובן, לא רק מאותה תקופה, אלא מכל התקופות. מתול התקופות, יש לזה ערך.
יש אחד מגדולי ישראל ששכחתי שמו, כנהוג. וכתב ספר ששכחתי שמו, כנהוג. שהיה תלמיד חכם גדול, והוא כתב קורות, כל גדולי ישראל, כל הדורות. והוא היה מועמד להיות רב באיזו עיר. וגם השאגת אריה היה מועמד. הידוע שאגת אריה היה מאוד מאוד חריף. וכשהוא נכנס לאיזה אירוע, אמר השאגת אריה, הנה בעל הסיפורים, בצורה של זלזול ושלילה. אני, אם תשכח תורה מישראל... הרב, זה בעל סדר הדורות. זה בעל סדר הדורות. רבי אריה לייב. איך קראו לו? לא, סליחה, רבי יחיאל הלפרין. רבי יחיאל הלפרין. רבי יחיאל הלפרין, נכון. הוא אמר, אני אחזיר אותם בפלפולים. אמר לו בעל סדר הדורות, ואני על ידי הסיפורים שלי, אני אדאג שהתורה לא תשתכח. אז אם זה סתם רשימה, זה ידיעה היסטורית. אבל אם זה מטובל בדברי מוסר, שעל פי רוב זה ככה, אז יש לזה ערך. ולימוד מוסר. כמובן, גם לימוד מוסר לא צריך להגזים. כפי שכתוב בספר נפש החיים, צריך ללמוד מוסר, אבל לא, לא כל היום וכל הלילה נונסטופ. צריך ללמוד דברים יותר כבדים בתורה. שאלה הבאה האחרונה. מצד אחד מובא בשיחות הרב צבי יהודה שבית המקדש ייבנה רק כשכלל ישראל יהיו בדרגת קדושה וטהרה מתאימה. מצד שני הרב קוק כותב שעבודת המקדש היא עבודתה המרכזית של האומה, ורק איתה היא יכולה להתעלות למצב של קדושה תמידית. אם כך, איך נתקדם למקדש? להתקדם לאלה, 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 אי אפשר בלי מקדש. אבל להתקדם לדרגה שאפשר לקבל בית מקדש, אפשר בלי בית מקדש. מדרגות. מדרגות בקדושה, מדרגות. הרי אנחנו יודעים שבית המקדש לא מיד ניתן. לא מיד ניתנה פקודה לבנות בית המקדש. למה? כי לא היינו ראויים. לקח הרבה הרבה זמן עד שנהיינו ראויים לבנות בית המקדש. אפשר להתעלות בלי בית מקדש. אבל זה לא דומה לבית מקדש. משל לבד דבר דומה. כדי להתחתן, צריך להיות בן אדם, נכון. כדי להיות בן אדם, צריך להתחתן. נו, אז איך יוצאים מזה? בהדרגה. אדם צריך להתאמץ הרבה, אבל בשביל רווק. ואז הוא מגיע לדרגה שהוא יכול להתחתן. נכון. אי אפשר נישואי בוסר. ביום חתונתו, ביצור הנברן המח שלמה, ביום חתונתו, ביום שמחתי. ביום שמחתי. או מבירשי, חתונתו, זה בניין בית המקדש. אי אפשר להתחתן אם אדם הוא לא מוכן לנישואים. הנישואים עולים על סרטון. צריך להתכונן, אף על פי כל זמן שלא נשואים. זה בעיה. זה לא שלמות עבודת השם.
הרמב״ם אומר, בסיום הלכות איסורי ביה, שצריך להתגבר על ערעורים רעים, וכדאי להתחתן, כי מנהג זה, לא שלהתחתן זה מנהג, אבל להתחתן לתור הנהגה, כדי לא להיקשר, הוא טוב. ויותר מזה, אומר הרמב״ם, יעסוק בתורה, שהיא הילד אהבים, וילד חן וכו'. אז אתה רואה שלימוד תורה, זה יותר מזכך את האדם, מאשר להתחתן. אז על ידי שאדם לומד תורה, הוא מוכן לניסוי. אותו דבר בית המקדש. בית המקדש נמשל לניסויים. יש כזה סיפור בגמרא, על, לא זוכר, בנו, חתנו, מישהו התחתן עם, עם הבת של רבי יהודה הנשיא. עשו שידוך, כלומר, תנאים. הוא אמר, אז, אבל החליטו שהוא ילך ללמוד בישיבה שש שנים, ועוד שש שנים הוא חוזר, ומתרתם. בסדר גמור. אמר הבחור, אני יכול לראות אותה. בבקשה. ראה אותה, אמר, אולי שלוש שנים. טוב, שלוש שנים. אני יכול לראות אותה עוד פעם. ראה עוד פעם, אמר, אולי קודם נתחתן ורק כך אני אלך ללמוד. היה נורא מתבייש מעצמו, שהוא כזה נעול עליה. אמר לו רבי יהודה הנשיא, אל תדאג. זה קרה לקדוש ברוך הוא, שאמר כדי לבנות את המקדש, תביאמו ותתאמו, והר נחלתך, קודם לבוא לארץ ישראל, לבנות את ארץ ישראל, הרבה הרבה דברים. אבל אחרי שהוא ראה אותנו, התאהב, אמר, לא, עכשיו נבנה בית המקדש. איי, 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 איי. איך אפשר לנות בית המקדש במדבר? בית מקדש מתקפל. קרבן. מה שאומרים. כמו קרבן. אז אתה רואה. הוא עשה בית מקדש זמני. כי הוא התאהב. אז אותו דבר, בחור התאהב. גם היום יש שהם מתאהבים בבית המקדש. רוצים כבר היום בית מקדש. הם צודקים, אבל זה בלתי אפשרי. זה לא הולך. בסדר? צריך להתאזר בסבלנות. אנחנו, בית המקדש מעלה אותנו, אבל אנחנו לא בדרגה שבית המקדש יעלה אותנו. גם זה מדרגה. אנחנו עוד לא בדרגה הזאת. אנחנו צריכים להתאזר בסבלנות. עד כאן היום, מחר, כנהוג, שיעור של הרב דוד כהן. טוב, היום מצאתי עוד פטנט, לא להתקדם. לקחוך ספרים בשביל הנכדים שלי. גם זה דבר טוב.